מכירים את המשפט, תרקוד כאילו איש אינו צופה בך? כמעט כולם מסכימים איתו, המוטיבציה חודרת לורידים, אבל כמה מאיתנו באמת הלכו עם זה עד הסוף, עם הריקוד הזה שהוא כולו רק בשבילך? בואו נודה בזה, לא הרבה אנשים. אבל עבור הקבוצה הבאה, הריקוד הוא באמת משהו מיוחד, לגוף ולנפש. הריקוד הוא הצעד שמפריד בין איכות חיים לכניעה. כניעה למחלת הפרקינסון. היום הוא רקדן טוב, מכיר את הוואלס, הצ'אצ'ה, הטנגו, אך עד לפני כמה שנים פרופסור רפי אלדור, מומחה לכלכלה ומימון, לא הצליח לבצע את התנועות הפשוטות ביותר בשל מחלת הפרקינסון בלקה. אז הוא גם לא כל כך אהב לשתף במצבו, אך היום, בתור אורח במפגש הזה, שיעור של טיפול דרך תנועה, רפי הוא זה שמפיח תקווה בחולים אחרים. כל הדברים הפכים לפרקינסון, אני מקבל בריקוד. ואז במשך השבוע אנשים אומרים לי, אתה נראה נהדר, אתה הולך זקוף. אני החלטתי שלקח את 10 דקות של הריקוד ואתמחה בזה, יהיה מקצועני, ואני עושה את הדברים האחרים. אבל הכי הרבה אני עושה ריקוד. כל יום שאני לא רוקד זה לא יום. רוני, המורה שליוותה את רפי בצעדיו הראשונים בעולם הריקוד, זוכרת באיזה מצב הגיע אליה, ועד כמה ההתחלה הייתה קשה. התחלנו עם ואלס או עם טנגו? מה התחלנו? התחלנו עם ואלס, ואני רוצה לומר לכם שני דברים שמאוד חשובים לאנשי פרקינסון להבין. בהתחלה שאתה אומרת לי להרים את היד ולהוציא אותה דרך המרפק, אמרת, תשימי לי את היד על המרפק, שאני יודע איפה המרפק, איך אני אזהה את המרפק. התחלנו ככה עם סיבובי ידיים, וממש היה לו קשה. לא יכולתי לעשות את הדבר הזה, אמרתי, תשימי לי את הדבר הזה ואז אני אעשה אחריי. נכון. הבעיה בפרקינסון שיש איזו תיאוריה, יש איזו הבנה, עכשיו הגוף צריך לעבוד ככה, עכשיו הרגל צריכה לצאת, עכשיו היד צריכה להסתובב, אבל הבעיה זה המעבר הזה בין המחשבה ובין הפקודה שאנחנו נותנים במוח ובין הביצוע של התנועה עצמה. אתם יודעים את זה, אתם מרגישים, חווים את זה על בשרכם. מאז ועד היום הפך רפי למומחה לריקודים, ואפילו כזה שיודע לעמוד מול אחרים ולהסביר להם מה מייחד כל ריקוד וכיצד צריך לנוע. רוני זוכרת בדיוק את הרגע שבו ראתה את זה, כבר לא רק חולה, אלא רקדן. הוא מגיע לקבוצות שלי, קבוצות רגילות, והוא מוביל נשים שלא מכירות אותו, שזה בעצם השפה שבריקודים סלונים שאני מעודדת את המקום הזה של ההובלה, והן רוצות לרקוד איתו, והן נהנות מההובלה שהיא מאוד חזקה ואסרטיבית, שבהתחלה הוא בכלל, כשאני אמרתי לו, בוא נחזיק מסגרת, בוא תוביל אותי, הוא בכלל לא הבין איך הוא אמור להוביל מישהו אחר בריקוד, כשהוא כל כך לא סומך על הגוף שלו. עבור רבים מאיתנו, הדרך שעבר רפי היא מרשימה ומעוררת הערצה, אך אלה שאינם סובלים מפרקינסון, בסופו של דבר, צופים מהצד. עבור החולים במחלה, הביקור של רפי הוא מבט חטוף לכך שגם העתיד שלהם יכול להיות טוב יותר מזה שמנבאים הרופאים. אני חושבת שיש לרפי איזשהו דרייב של לוחם. אני הכרתי אותך לפני 4 או 5 שנים, וישבנו אחד על יד השני, לא הכרנו, ואמרת, אני עובד, אני מרצה, ואף אחד לא יודע. השאיפה זה להיות רפי, אבל לי אין מספיק דרייב בשביל זה. היום אני אקבל עוד דרייב, זה גם כן משהו. זאת אומרת, well-being, איכות חיים יותר טובה. אני חושבת שאמרת את זה מאוד יפה, להיות כמו רפי, לא משנה אם בריקוד או במשהו אחר, אבל להגיע למצב שאתה שולט במחלה ושהיא לא שואלת שלנו. כולם חושבים שהפרקינסון זה רע. זה לא רע, זה להידבק לרצפה בהפריז, זה לאבד ביטחון עצמי, זה נפילות. אני רוצה כוח גופני שאי אפשר להרים משהו, אז אני מרים. אי אפשר לפתוח משהו, אז אני פותח. לא רוצה להגיע לשום מוסד סיעודי. המטרה היא לא להאריך את החיים. החוכמה היא לחיות לא יותר גרוע ממה שאני חי היום. המלחמה היומיומית, הדקות והדקות שעוברות, ולא להכחיש שיש לנו פרקינסון, אבל להילחם בו ולהתיידד איתו. זה מה שצריכים לעשות. אך רפי לא עורר משהו רק בקרב חולים.
כשרוני פגשה אותו, היא הייתה לקראת סיום התמחותה בטיפול דרך תנועה, ולפני כן השלימה תואר בפסיכולוגיה. המפגש בין השניים, דווקא בתפר הזמן הזה, הביא אותה לפתוח מספר קבוצות טיפול המיועדות רק לחולי פרקינסון. היום, ככל הנראה, היא אחת מהמומחים הגדולים ביותר בארץ לטיפול בפרקינסון דרך תנועה. אחרי שעבדתי עם רפי, התגלגלתי גם לעבודה עם פרקינסון, כי פשוט ראיתי את ההשפעה. ואני לא חושבת שאי פעם ראיתי מישהו עם דרייב כזה. אז אני לא יודעת אם זה אתה, או לא יודעת אם זה המחלה. רפי נתן לי את המוטיבציה לזה מההתחלה, ככה לאט לאט זה התפתח, ופגשתי עוד אנשים מדהימים בדרך, וביחד התגלגלנו לתוך המסע הזה. אני חושבת שההבנה של רוני, של אנשי פרקינסון, מאוד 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 מקצועית. המוזיקה שרוני שמה, זה נכנס לנו לתוך הלב. לדעתי המוזיקה היא ממש כמו אלטרנטיבה, פשוט אלטרנטיבה לתרופות. זה נותן משהו מה שנקרא קיואינג, ברגע שצריך להמשיך איזושהי תנועה רצופה, תנועה רפטטיבית, שלפעמים זה נורא קשה כשהרגל נדבקת לרצפה. ופתאום שמתי לב, למשל שעבדנו עם טנגו, שברגע שהקצב חוזר, אין מה זאת, המוזיקה לא נגמרת, נכון? יש אנשים שמקרינים אנרגיה שלילית, יש אנשים שמקרינים אנרגיה חיובית. שני האנשים האלה משפיעים המון על המחלה. רוני זה טיפול של בן אדם שמקרינה אנרגיה חיובית מכל הלב. אני נורא אוהבת את המקצוע שלי. אני כאן אחרי 3 חודשים, ילדתי לפני 3 חודשים ואני כבר כאן חזרה. ואני יוצאת עם כל כך הרבה יותר אנרגיות ממה שאני נכנסת למפגשים האלה. זה עובר אליי, אני מקבלת מזה המון. יש הרבה אנשים שלא פועלים בכיסא גלגלים בבית. אז תמשיכו... זה מה שהרופא חשב שאני אהיה, אם אני לא... יפה, זה רופא שאני לא מקבלת אותו. אז יש רופאים ויש תרופות על מנת להתמודד עם הפרקינסון, אבל אלה הם רק חצי מהמשוואה. החצי השני הוא כאן, בחלל החדר הזה, והוא תלוי רק באדם. בעוד שבוע הם יחזרו לכאן שוב, במטרה ללמוד ולהתקדם, כדי שבריקוד הזה, עם מחלת הפרקינסון, הם יהיו אלה שמובילים.